צהריים טובים לגולשי עמוד הפייסבוק של עולם הרכב של ערוץ הספורט. אנחנו, כפי שאתם יודעים, במבחן ארוך דווח לאופל אסטרה, גרסת אינוביישן, גרסת הגימור הגבוהה ביותר שיש למכונית הזו להציע, והיום אני בעצם רוצה להראות לכם את אחד המאפיינים המגניבים שיש לגרסה הספציפית הזאת, גרסת האינוביישן, להציע למי שיקנה את המכונית. בעצם מערכת עזר לחנייה, כלומר המכונית תדע לזהות איכן יש לי חנייה, וברגע שהיא תזהה היא תבקש ממני לעצור, ומשם אני עוזב את ההגה ושולט בגז ובברקס ונותן למכונית לעשות את כל עבודת ההיגוי בצורה מדויקת ומהירה ומאוד מאוד נוחה. אז בשביל להתחיל אני אלחץ על הכפתור הזה בעצם, ואני מבקש מהמכונית למעשה להיכנס למוד. אני אעביר את המכונית ל-D ואתחיל להתגלגל במהירות של לא מהר מ-30 קמ"ש. עכשיו המכונית בעצם מודדת את צד ימין, וברגע שהיא תזהה חנייה היא תבקש ממני להתחיל לעצור ולעבוד לפי ההוראות שלה. הנה, עברנו כאן חנייה, היא אמורה לזהות את זה. בבקשה. יפה. המכונית זיהתה שיש חנייה והיא מבקש ממני לעצור ולהעביר לרוורס. מעביר לרוורס, עכשיו ההגה רעד, כלומר המכונית ממש מנערת לי את הידיים ואומרת לי תעזוב, מכאן זה שלי. אני אעשה אצל לכם את זה ביחד, ומכאן אני פשוט לא נוגע בכלום, אני רק גז וברקס. כמו שאתם יכולים לראות כאן, יש לי את המרחק שאני צריך לעשות אחורה, וככל שאני אסע אחורה הפס הזה יתמלא באדום עד לנקודה. יפה, נוסעים אחורה. תמיד כמובן העיניים שלכם צריכות להיות במקום, לראות, המכונית עוזרת, היא לא עושה את זה לבד לחלוטין. יפה. עכשיו הלכנו אחורה מדי, אנחנו צמודים למכונית מאחורינו, ומשהו מבקש שאני אעביר להילוך קדמי. אחרי שעברתי להילוך קדמי אני אסע קצת קדימה, המכונית תתקן. עצרתי, פארקינג. היא יכולה לבקש ממני להיות קצת אחורה, בואו נעשה קצת אחורה, היא רוצה להיות מדויקת. עצרתי, פארקינג. Mission accomplished. המערכת הזאת היא עובדת טוב. כשהיא עובדת, קרה לנו לא מעט פעמים שהיינו צריכים כמה פעמים לעבור על מנת שהיא תמצא את נקודת החנייה, אבל כשהיא עובדת היא עושה את זה בצורה פשוט מצוינת. ואם אתם נמצאים בין שתי מכוניות אז היא תזוז קדימה ואחורה, וההגה יסתובב והמכונית תיסע אחורה קדימה עד שתיכנסו פנימה. מערכת נחמדה מאוד, מקווים שהצלחנו להעביר לכם את השיטה ואיך המכונית הזאת והמערכת עובדים יחד. ביי.